אז הגעתי למרכז דרימר אחרי שני אירועי לב שעברתי בעשר שנים האחרונות. קודם כל הילדים שלי טופלו אצל דוקטור דרימר, שני הילדים שלי, שתי הבנות, בהצלחה. ואז החלטתי שאני נותן לעצמי מתנה ואני בא לפה. בפעם האחרונה שהייתי אצל הקרדיולוג שלי, כל התוצאות, כל הבדיקות דם שלי נראות בסדר, הכל היה בסדר. ואני לוקח את התרופות כבר 10 שנים, ואז הוא אומר לי, אבל הכולסטרול שלך הוא 79 ולא 70 כמו שרוצים. אז בוא נעלה את המינון, כי אנחנו רוצים פחות. ובוא נעלה את המינון של הכדור הזה, ובוא נעלה את המינון של הכדור. ואז אני אומר, אמרתי את זה רגע, עצור, אני מעמיס את עצמי בכדורים, שאני יודע שהם מזיקים לי, אני מרגיש שהם מזיקים לי. עשיתי ממש כאילו קאט, כמה ימים אחרי הפגישה עם הקרדיולוג, החלטתי שאני בא לפה. נכנסתי לכאן, החלטתי בעקבות הפגישה איתו, שאני לוקח את גורלי בידיי ומפסיק עם התרופות הקונבנציונליות. נכנס לטיפול, עושה שינויים בהרגלי התזונה שלי. והשינוי היה תוך שבועיים. אני גם מתעסק במוזיקה, אני מתופף. אז כל השימוש בשרירים שלי מאוד חשוב, בידיים מאוד מפרקים, הכל חשוב לי. הכל בסדר, הכל, אין לי יותר. אין לי כאבים במפרקים, הכל נעלם. ואני מרגיש הרבה יותר טוב, אני מרגיש הרבה יותר חיוני. מבחינתי, אני בתחילת הדרך, אבל ההתחלה הזאת היא טובה, אני מרגיש את השינויים.